תודה שהצטרפתם אלינו. שימו לב, רק היום בערוץ הקניות למחירה מטבע של שקל. כן, מטבע של שקל אחד במחיר 5 שקלים בלבד. לא תמצאו זה בשום מקום אחר, רק בערוץ הקניות כאן בחוג'ם ברבון. ונעבור למוצר הבא, חגורת נפץ של גוצ'י, מתאימה למסעדות ואירועים חגיגיים. היצרן מבטיח מינימום 10 הרוגים. עכשיו שימו לב, רק בערוץ הקניות מבצע מיוחד. רק היום אנחנו מוסיפים את המתאבד על חשבוננו. אין צורך להכין אותו, ומילא מתאבד נחתה קומית. וזה עוד לא הכל. בנוסף ל-70 בתולות הכולל בחבילה הרגילה, אנחנו נוסיף לכם דיל מיוחד. עוד 30 בתולות חנניות, ככה פחות, על כל הרוג נוסף מעבר לתעריף. האם מישהו מתקשר חוג'ם ברבון דנם נחה? היי, שלום. אני רוצה לקנות, כמה עולה, אפשר הנחה? מי זה עלקה? משה קצב. תראה מר קצב, אתה נשמע כמו חסן נסראללה. תפסת אותי. אני נסראללה, אפשר לסגור על החגורה? כמה אתה משלם? כמה אתה רוצה? כמה אתה מציע? כמה שתגיד. כמה בא לך לשלם? כמה אתה רוצה? תשלם כמה שמתחשק לך. אפשר פחות? אפשר יותר? סגרנו, אפשר תשלומים? כמה תשלומים אתה רוצה? כמה אפשר? כמה שיש? כמה יש? כמה שפחות? אז סגרנו. סגרנו, לאן נשלח את זה? לאן בא לך? תגיד אתה. תגיד אתה. תגיד אתה. תגיד אתה. טוב, די כבר עם זה, מספיק. אתה יודע, קח את החגורה בחינם, תשלם רק עבור המשלוח. כמה עולה המשלוח? כמה אתה רוצה לשלם? כמה שתגיד. די, מספיק, שיגעת אותי. חתיכת חיה. שוב עוד פעולה מוצלחת של המוסד הישראלי, רק בערוץ הקניות. אפשר פחות? אפשר שתמות חתיכת מניאק.